פיסטי, רגשי ונפשי. וכמו תמיד, ניתן מענה לשאלות ששלחתם אלינו. דרכי ההתקשרות איתנו מופיעות עכשיו על המסך, אתם מוזמנים לכתוב ואנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. כ-25,000 ישראלים חולים בפרקינסון. על מחקר חדש במחלה, נדבר עם דוקטור אבנר טלר, שהוא מומחה בנוירולוגיה ורופא בכיר ביחידה להפרעות תנועה בבית החולים איכילוב. שלום לך, דוקטור טלר. שלום רב. מה ידוע לנו היום על הגורמים למחלת פרקינסון? מחלת פרקינסון היא עד לפני כ-20 שנה יוחסה כמחלה אידיופתית, שלא היו גורמים מאוד ברורים להופעתה. שלא ידענו מה הסיבה. אבל בשנים האחרונות יש מרכיב גנטי שהולך ועולה כגורם למחלה. יש תתי אוכלוסיות ספציפיות בעולם שהשיעור הגנטי אצלהם הוא יותר גבוה, ובצורה מפתיעה או שלא, אשכנזים הם אחת מהאוכלוסיות האלה. בקרב אשכנזים, פרקינסון היום כבר מוסבר גנטית בשליש מהחולים. זאת אומרת, אחד מכל שלושה חולים אשכנזים, יש לו מוטציה גנטית שמסבירה את התחלואה שלו. מדובר על מוטציה בודדת או על, או על הרכב של מספר מוטציות? ההסבר כרגע מדובר על single gene mutation שגורם למחלה. מוטציה בודדת, כן. בשני גנים שונים, מספר מוטציות גורמות למחלה. זה עוד לפני שאנחנו באמת מדברים על ערבוב מוטציות שונות. כלומר, מה הסיכוי שמי שיש לו את המוטציות הגנטיות האלה יחלה במחלה? Okay. זה כבר נושא שנקרא חדירות. בהינתן okay. מוטציה, מה הסבירות לחלות? החישובים היום הם כ-30% בגיל 80. 30% בגיל 80. שזה לא מאוד גבוה. כן. זה עדיין גבוה יותר מהשיעור הכללי, אבל זה okay. לא מאוד גבוה. מה הסימנים העיקריים של פרקינסון? קלאסית פרקינסון הייתה מחלה מוטורית. הראשון שתיאר את המחלה, ג'יימס פרקינסון, לפני 201 שנים, תיאר תשלובת מוטורית שכוללת רעד במנוחה, איטיות בתנועה, טונוס או נוקשות שרירים שמכונה ריגידיות, והפרעות הליכה. למרות שהרבה מאוד שנים זאת הייתה הפרדיגמה של מחלה מוטורית, אם חוזרים אפילו למה שהוא כתב, יש המון תסמינים שהם לא מוטורים שמופיעים או לפני או ביחד עם המחלה, ולפעמים הם לא פחות קשים מהתסמינים המוטוריים. הוא קרא לה אז שיתוק אגיטטיבי. נכון. כלומר, שיתוק מצד אחד ואגיטציה, אי שקט כאילו מצד שני. נכון. כן. מה התסמינים הנוספים שישנם שהם יכולים להיות לפני או יכולים להיות קשורים ואנחנו אפילו לא תמיד מקשרים אותם? נכון. אז אם אנחנו מדברים על סימנים פרודרומליים, לפני שמופיעים הסימנים המוטוריים, מדובר על ירידה בחוש ריח, מדובר על עצירות, הפרעות במצב רוח של חרדה ודיכאון, יש הפרעת שינה מאוד ספציפית שנקראת REM Sleep Behavior Disorder, בשנת חלום, שנת REM, אנחנו בדרך כלל חולמים, אבל השרירים שלנו משותקים כדי שנוכל להפליג למחוזות כן. מעניינים. שלא נעוף וניפול ונרביץ למי שישן לידינו. וזה בדיוק מה שקורה למי שסובל מ-REM Sleep Behavior Disorder, אין לו את השיתוק שרירים האלה, והוא משחק את החלום. הוא יכול להרביץ לבן הזוג שלו או בת הזוג שלו, יכול ליפול מהמיטה. עכשיו, כל אחד מהתסמינים האלה בצורה בודדת הוא לא מאוד ספציפי למחלה. מישהו שיורד לחוש הריח, זה יכול להיות שפעת, זה יכול להיות סינוסיטיס, זה יכול להיות עישון, אבל אם אוספים אותם ביחד, בדרך כלל מגיעים למצב פרודרומלי עם סיכון יחסית מוגבר לתחלואה עתידית. מה בדרך כלל הסימן או הסימנים הראשונים של המחלה, שכבר קל להבחן אותה? היום היא עדיין מאובחנת על סמך הסימנים המוטוריים, מישהו שמגיע עם רעד, במנוחה בדרך כלל מופנה יחסית מהר לנוירולוג ומאובחן, אבל יש הרבה אנשים שסובלים מתלונות לא ספציפיות של כאב, נוקשות, שלא... כאבי גב לפעמים. שלא פעם מתחילים אצל אורתופדים, אפילו מגיעים לניתוחים, ואז עם הזמן מופיעים תסמינים שהופכים את ההבחנה ליותר קלה. יש אנשים שנופלים מסיבה לא ברורה כתסמין ראשון של מחלה, אלה בערך הסימנים הראשונים. איך נעשה האבחון? האבחון היום הוא קליני. כלומר, לפי בדיקה של הנוירולוג. בדיקה נוירולוגית. אין צורך ביותר מזה. בדרך כלל צריך יותר מפגישה אחת. מסתכלים על ההתקדמות הטבעית של התסמינים. יש בדיקות של איזוטופיה גרעינית שאפשר באמצעותם
לבדוק ירידה בקליטה של הנוירוטרנסמיטר העיקרי, דופמין, שמעורב במחלה, ואנחנו לא משתמשים בזה בצורה רוטינית כהבחנה קלינית. יש עם זה בעייתיות משל עצמו, והוא גם לא כלול בסל, אז חבל. עולה כסף ולא... נכון. ובדרך כלל ההבחנה הקלינית היא מספקת. עכשיו, מה הטיפול הרגיל, הקלאסי, שנותנים לחולי פרקינסון? מבחינת הטיפול, אנחנו במצב לא רע. יש טיפול סימפטומטי מוצלח למחלה. אין טיפול שהוא disease modifying. אין לנו עדיין ריפוי למחלה. אנחנו יודעים לטפל בתסמינים, לפחות בשלבים הראשונים של המחלה, בצורה מצוינת. מתחילים בתרופות מסוגים שונים שנותנות מזור לרוב התלונות. בשלב מסוים מתחילים טיפול בדופה, שזה חומר שהגוף הופך לדופמין שחסר. אבל עם השנים, ככל שהמחלה מתקדמת, יש יותר ויותר תופעות לוואי בגלל התהליך הנוירודגנרטיבי, ואז היכולת להשתלט על התסמינים היא פחות טובה. מדובר על דווקא תנועתיות יתר אחרי לקיחת תרופות, או אירועים שהתרופות בבת אחת מפסיקות להשפיע. אנחנו קוראים לראשון דיסקינזיה ולשני און-אוף. כן. עכשיו, יש איזה חידושים בתחום של הטיפול התרופתי? בשנים האחרונות יש מה שאנחנו מכנים טיפולים מתקדמים, שבדיוק נועדו למקרים הללו. יש טיפול בהזלפה לתוך הטרסריון של תמיסה שמכילה דופה. זה מצריך החדרה של פג לתוך הבטן. פג זה צינורית שמכניסים אותה ישר לתוך הקיבה. אז במקרה הזה זה לתוך הטרסריון כדי לעקוף את הקיבה, ואז מזליפים באופן רציף את התמיסה שמכילה דופה. זה עוקף בדרך כלל, או מטפל בדרך כלל בבעיות של הדיסקינזיות ושל האונוף, כי אפשר לתת ויסות טוב של רמת תרופה. כלומר, נותנים את התרופה, למעשה התרופה משתחררת כל הזמן באופן רציף, ולא שלוקחים כדור שנספג ועולה וגרמתו עולה ויורדת, ויש לנו את ההתחלה של הסימנים וההפסקה של הסימנים. בדיוק. יש טיפול בהזרקה תת-הורית של תכשיר שהוא לא בדיוק דופה, אבל הוא עושה תופעה דומה, הוא גם נותן טיפול או מזור מאוד טוב. במידה ומישהו מרוצה מהטיפול והוא עובד עליו בצורה טובה, אז אפשר גם לקבל משאבה שהיא מאוד דומה למשאבת אינסולין, רק עם החומר שנקרא אפומורפין, והוא גם מקבל טיפול טוב. יש ניתוח DBS, שזה גריעה מוחית שמכניסים אלקטרודות. בוא תספר לנו על הניתוח, על ה-DBS, על ה-Deep Brain Stimulation. התגלה בצורה מפתיעה שאם אנחנו מקצבים אזורים גרעינים במוח שקשורים למחלת פרקינסון בקיצוב מסוים, אפשר לקבל תגובה טובה מוטורית. בדרך כלל זה מי שמגיב טוב לתרופות. מי שלקח תרופות והייתה לו תגובה טובה, אם נכניס גריעה מוחית, נצליח בדרך כלל לשפר את המצב שלו לאורך זמן. אפשר לעשות את זה חד צדדית או דו צדדית, תלוי בתסמינים של המטופל. המחלה מתחילה בדרך כלל בצד אחד או מתחילה בשני הצדדים? המחלה בדרך כלל היא מתחילה כחד צדדית, אבל עם הזמן היא הופכת להיות דו צדדית. אבל זה מצריך סוג של ניתוח, כלומר קידוח בגולגולת והכנסת אלקטרודות והעברתם לאיזה קוצב חיצוני. נכון, אם לעיתים לא נדירות הניתוח נעשה בערנות, כדי לבדוק את התגובה ולראות שלא פוגעים באיברים או באזורים שלא רוצים לפגוע, אבל בדרך כלל התוצאה בסוף היא טובה והמטופלים מאוד מרוצים ממנה. עכשיו, כמה זמן ההשפעה הזאת ממשיכה להשפיע, אם זה פועל טוב, האם זה דבר שהוא דפיניטיבי, ואפשר להגיד שחולה שעשו לו את הפרוצדורה הזאת והתקינה משוחרר מהמחלה? או יש שיפור משמעותי ביותר במחלה? שיפור משמעותי יש, בדרך כלל לרוב החולים. שחרור מהמחלה אין, זאת מחלה נוירודגנרטיבית, אין לנו היום אף טיפול שעוצר את המחלה או הופך את המחלה. השאלה היא רק מה קצב ההתקדמות שלה. ה-DBS, הגריעה המוחית, יכול לתת פתרון לא רע בכלל לאורך שנים די רבות. כן. עכשיו, בדקתם במחקר טיפול נוסף, נכון? נכון. אנחנו לסוג מאוד ספציפי של תסמין בפרקינסון, שזה נקרא פריזינג. חלק מהתסמונת ההליכה הבעייתית
רק תסביר לנו מה זה הפריזינג. מתבטאת בתחושה או מצב שבו הרצפה כאילו תופסת לך את הרגל ואתה לא יכול לעשות את הצעד הראשון. כאילו שיש דבק מגע בין הנעל לרצפה ואתה מנסה להרים את הרגל וזה לא עולה. בדרך כלל זה מתרחש במעבר, נניח בתוך דלת או ביציאה ממעלית או בהתחלת התנועה. בדרך כלל במעבר חצייה, כשהם קצת מתרגשים הם נדבקים לרצפה. בדיוק, וזה מאוד, זה תסמין מאוד בעייתי. זה יכול לגרום לנפילות וסכנה של שברים. ודווקא הטיפולים התרופתיים לא טובים, לא עוזרים לתסמין הזה, כי אנחנו היום חושבים שהוא לא בהכרח נובע מחוסר בדופמין בלבד. כנראה שיש עוד נוירוטרנסמיטורים שמעורבים, והדופמין לא משחק פה תפקיד גדול. ואין טיפולים מאוד מוצלחים לתופעה הספציפית הזאת. ואנחנו באיכילוב עשינו מחקר פיילוט, שבאמצעות גריה מוחית חיצונית הראינו שיפור בתסמינים הללו של הקיפאון. יש כל מיני מדדים שאפשר למדוד ולהעריך את הקיפאון, וראינו מאוד התחלתי שיפור בקבוצה שקיבלה טיפול אמיתי מול קבוצה שקיבלה טיפול דמה. טיפול דמה. אנחנו יודעים שהגריה החשמלית האלקטרומגנטית היא כבר הוכיחה את עצמה בדיכאון. נכון. יש גם עבודות על סכיזופרניה, למרות נכון. שזה לא חד משמעי. אבל יש גם עבודות התחלתיות על פרקינסון. נכון. יש פה, זה קרקע מאוד נרחב לטיפול. מה עושה אותה גריה? אנחנו היא משנה את הקיצוב של תאים, היא גורמת להפרשה של חומרים, אבל שום דבר מזה הוא לא ספציפי. אנחנו לא יכולים עדיין להגיד מה בדיוק האפקט. ואיזה אזור במוח מגרים? אז בניסוי שאנחנו עשינו גירינו שני אזורים. בניסוי אחד חלק קיבלו גריה רק לאזור המוטורי הראשוני. כן. חלק קיבלו גריה גם לאזור מוטורי ראשוני וגם לאזור קוגניטיבי, נקרא הדוסולטרל פרפרונטל. כן. וראינו שאם אנחנו מגרים גם את האזור המוטורי וגם את האזור הקוגניטיבי, יש שיפור בהליכה. זה מאוד מסתדר עם מה שאנחנו רואים, שבשלבים מאוחרים של המחלה, הליכה היא בעצם מטלה קוגניטיבית קשה. זאת אומרת, אם אנחנו נבקש ממטופל עם הפרעת הליכה בפרקינסון, לדוגמה, לספור מ-20 אחורה, יהיה לו מאוד קשה לעשות את זה ביחד עם ללכת. זאת אומרת, הוא צריך את כל המשאבים שלו כדי רק ללכת. אז המחשבה שאם אנחנו עושים מודולציה גם לאזור קוגניטיבי וגם לאזור מוטורי, אנחנו נקבל תמונה מוטורית משופרת. עכשיו, יש גם טיפול שהוא טיפול על ידי אולטרסאונד. הטיפול באולטרסאונד הוא טיפול שבעצם צורבים את האזורים האדקוואטיים למקום שבו עושים את ה-DBS, ה-Deep Brain Stimulation, הגריה המוחית עם האלקטרודות. היתרון באולטרסאונד זה שהוא לא חודרני, לא צריך לעשות ניתוח. לא צריך לעשות ניתוח. המגבלה שלו היא שאפשר לעשות את זה רק חד צדדית. אי אפשר לעשות, זה נקרא פוקוסט אולטרסאונד, אי אפשר לעשות את זה דו צדדי, זה יוצר פגיעה קוגניטיבית מאוד קשה. אז מי שסובל מהפרעה של רעד בעיקר חד צדדי, האולטרסאונד יכול להיות טוב בשבילו. וזה מבוצע בארץ במספר מרכזים. יש משהו באורח החיים שיכול לשפר את מצב החולה? חד משמעית, הדבר העיקרי שאני יכול להמליץ למטופלים, וזה אני עושה כל פעם, זה פעילות גופנית. אם אמרתי קודם שכל התרופות שאנחנו נותנים הן בעצם סימפטומטיות, הן במטרה לשפר את איכות החיים ולא משנות את המחלה עצמה, היום אנחנו יודעים שפעילות גופנית כן, יש לו את היכולת ממש לשנות את המחלה בחיות מעבדה, ובבני אדם הוכח שיש יצירה מחדש של נוירונים אחרי פעילות גופנית. איזה סוג של פעילות? אנחנו מבקשים פעילות כללית. כלומר, הליכה, גם פעילות מה שאנחנו רוצים זה קודם כל פעילות שהמטופל יאהב ויהנה ממנה כדי שהוא יעשה אותה. אני ללא ספק יותר מחצי מהמטופלים שאני מבקש מהם לבצע פעילות גופנית, חוזרים אליי כל פעם ואומרים, כן, אני אתחיל באמת פעם הבאה דוקטור. אז קודם כל זה צריך להיות פעילות גופנית שיהיה להם נעים לעשות. אנחנו היינו רוצים שחצי מהפעילות תהיה אירובית לדופק מטרה, וחצי תהיה אנאירובית. אין לנו כרגע שום מחקר שאומר שאחד עדיף על השני. אנחנו מדברים על שעה ביום לפחות 5 פעמים בשבוע של פעילות
אם זה בן אדם שעושה ספורט מלכתחילה... זה אגב ההמלצה שקיימת גם לגבי תחלואת לב, כדור קרדיו-וסקולרית, לגבי סרטן אפילו שאנחנו יודעים. מאוד חשוב לכלול ספורט באורך החיים. אם מישהו עושה את זה מגיל אפס, זה מאוד קל לו. למישהו בן 60 שקיבל הבחנת פרקינסון והיה לא ספורטיבי בעליל, יהיה מאוד קשה לעשות את זה, אבל צריך להתחיל. מה נמצא במחקר? מה הסיכוי שנגיע אי פעם לריפוי של המחלה? אז בדרך יש הרבה דברים. אנחנו מתחילים בארץ מחקרים targeted לגנטיקה. ממוקדים לגנטיקה. בדיוק. מחולים שאנחנו בודקים להם את הגנטיקה ומזהים סוג של מוטציה. אנחנו כבר מתחילים לתת טיפול שהוא ספציפי פר מוטציה. איזה טיפולים יש לנו לספציפי? חלק מהמוטציות זה... יש מוטציות בגן של GBA, שזה הגן שקשור למחלת גאושה. הוא גורם לפגיעה במסלול אנזימטי, שהיום חושבים שאם נתקן אותו, ייתכן ונצליח ליצור שיפור בתסמיני מחלה. אנחנו דרך החולים עם הלייבלינג, עם הגנטיקה, אנחנו מזהים קרובי משפחה, דרגה ראשונה שיש להם גנטיקה חיובית, והם מן הסתם נמצאים בסיכון מעט מוגבר מאוכלוסייה הכללית לפתח פרקינסון, ואנחנו עוקבים אחריהם, ובתקופה הלא רחוקה אנחנו נציע להם גם כנראה להשתתף בניסויים קליניים כדי למנוע את הופעת המחלה. המחשבה היא שלהתחיל טיפול לפני שמופיעים תסמינים הרבה יותר מוצלח מאשר אחרי שמופיעים תסמינים. ופעילות גופנית אפשר להתחיל בכל לכולם. שלב? פעילות גופנית, קפה אנחנו ממליצים, יש קשר הפוך בין צריכת קפה. כן. כמה אתם ממליצים היום? כמה שיותר, לא להגזים. 3-4 כוסות אנחנו מאוד שמחים לשתות. תודה רבה לדוקטור אבנר טלר. אחרי הפרסמות בפינת טיפול אישי, שיקום הוליסטי של הלב, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. פתיתים אוסם פלוס, בתוספת המון חלבון, באותו טעם מוכר ואהוב. אופק אהרוני, עיבוי שיער ומילוי קרחות למראה